אני עכשיו לא מתגעגעת, אני עכשיו כואבת. אחי כתב לי ביומן, והוא כתב לי שיהיה לך הרבה הצלחה, תזכירי אותי, ושלום לך. הוא כתב לי שלום. הוא היה בן 17. ככה היו אחר כך כל החיים, להיזכר מי לא היה, מי נספה, מי לא הגיע לזה. תמיד כדבר, החיים היו ככה שמח ועצוב. נולדתי בוורשה ב-21 למאי 1934 להוריי, אמא שמה רבקה ממשפחת ריבק ואבא יצחק מיונזז'צקי. כשנולדתי קראו לי גוטקה בבית, שזה בא מהמילה גניה. Gutka między rzecka. Noladiti w Warsza, w rychow Pawia 31. Wani rota lomar, że ainu 4 jeladim w bait. Achoti, hapchora, 2 achim, w achrej 10 szanim ani noladiti. אחיי היו שובבים גדולים מאוד, והם שיחקו כל הזמן כדור בחצר. לאימא שלי היו כמעט כל שבוע באים אנשים ולהגיד שהחלון נשבר, אחד הבנים שלה זרק כדור. ואימא הייתה מספרת שהרבה פעמים מישהו אחר עשה את זה, אבל היא שילמה. ידעו שהכתובת היא לבוא לאימא להגיד שהבנים שברו את הזכוכית. אבא שייך למשפחה שכולם היו עוסקים באורות. הם היו מקבלים את זה כבר בתור עשוי, והיו סוחרים עם זה. אבא היה באמת לוקח את האורות ונוסע. זה היה עיסוק של הרבה אנשים. שנוסעים לעיירות קטנות בשביל למכור. אז הוא היה נוסע, לפעמים הנסיעה לה הייתה כל השבוע, הוא היה חוזר רק לשבת. לא לפרנסתו, אבא שלי היה בורר. היו באים אלינו אנשים שרבו אחד עם השני, או אחד חייבו אחד את השני דברים, ואבא היה שומע את האנשים בשולחן האוכל שלנו הגדול מסביב, ולפעמים צעקו ורבו, אבל בסוף אני זוכרת תמיד שיצאו לדרך וכולם חייכו ונתנו ידיים, כנראה שאיכשהו אבא מצא את הדרך שישלימו. בוורשה, ברחוב פאביה, איפה שגרנו, פאביה 31, החדר של הוריי, חדר שינה של הוריי, יצא לרחוב, והיה שם חלון גדול מאוד. ואני הרבה פעמים הייתי נכנסת לחדר, ומהחלון הייתי רואה את הרחוב
וראיתי הרבה מאוד אנשים עם טליטות, ככה בלבוש יהודי טיפוסי, וגם אחרים, וגם נשים עם ילדים ועגלות עם ילדים. הכל חייך קצת. המשפחה הייתה מאוד שמחה. הרבה צחקו בבית שלנו, והרבה מאוד שרנו. אני זוכרת כל כך הרבה שמחה, כל כך הרבה צחוק, וגם הרגשה של אהבה כל כך. לאמא היה אח, הוא היה שחקן בתיאטרון היידיש, ויש לי גם תמונה שהיה לו תפקיד בהצגה בדיבוק גם. אמא שלי ואחותה היו הולכות כל יום ראשון לתיאטרון יידיש להצגה. אני אהבתי כל החגים, מפני שכל החגים זה היה שכל המשפחה בבית, ושישנו השולחן היפה שאמא תמיד ידעה לסדר. והייתה חגיגיות, גם כל שבת זה היה ככה. גם שבת הייתה יפה תמיד. אוכל והניקיון והמפה הלבנה, וחיכינו כולנו שאבא חוזר מבית הכנסת, ואז השמחה והקידוש והחלות, והייתם מתיישבים ואוכלים את ארוחת ערב שבת. בשכונה שאנחנו גרנו, הרבה יהודים היו עם מסורת, ואצלם הייתה שבת, שבת. אבל היו גם הרבה מאוד יהודים שלא היו בכלל חוגגים את השבת. כאילו יום רגיל. האמא שלי הייתה חולה בארטריטיזם, מה שהיה שכל הפרקים של בגוף היו נגועים. הייתה אצלנו בבית, עבדה וגם חיה איתנו, קרובת משפחה עיוורת, פרלה. היא הייתה מאוד יפה, והיא עזרה לאמא הרבה מאוד בעבודות בית. מאוד אהבנו אותה. אבל יחד עם זה הייתה לי אמא שתמיד חייכה, ותמיד הייתה אפילו במצב רוח טוב. אמא גידלה אותי, דיברה איתי ואהבה אותי מאוד, והראתה לי הרבה אהבה, אבל אמא אף פעם לא רחצה אותי, אף פעם לא סירקה אותי, וזה היה ברור שזה אחותי עושה. אחותי הגדולה רחצה אותי, אחותי הגדולה סירקה אותי, ובכלל האחים טיפלו בי. אמא לא יכלה לעשות את זה. אבל מה? אני זוכרת אמא שמלמדת ומאוד דומיננטית בבית. התחילה מלחמת העולם השנייה, והייתי, שיחקתי בחצר שלנו, והייתה הזקה הזאת שעוד רגע בהפצצה, ורצתי הביתה. פחדתי, כולם פחדו. אני זוכרת שהגרמנים נכנסו לוורשה, אני זוכרת את הצליל של ההליכה.
ואני זוכרת שאיך שפחדנו, מאוד פחדנו. והם גם הפחידו. הייתי בת שבע, כשסגרו את היהודים בגטו, ואני, כל אחד, אני חושבת, וכל הילדים, הרגשנו צפיפות נוראה. אנחנו גרנו במקום שהגרמנים קבעו שזה יהיה הגטו. אבל אחר כך התחילו כל כך הרבה אנשים להגיע לגטו, ולא לכולם היה מקום, בתי כנסת, הבתי ספר, כולם התמלאו באנשים. בנוסף, כל משפחה התחייבה גם כן לקבל אנשים אליהם. הכל הצטמצם כל כך, וכל כך הרבה אנשים היו, אני זוכרת, כל כך הרבה אנשים היו. אני יודעת שהרבה מצוקה הייתה, הרבה רעב היה, ותמיד אמרו שיש הרבה אנשים שרעבים, היו הרבה קפצנים שהיו ברחובות וחיכו למשהו. אז בגטו, עם כל הקושי הזה לכולם, הייתה הרבה מאוד עזרה הדדית. ואחד הפתרונות ואחד הדברים שלפעמים כמו אימא שלי, החליטו לעשות פעם בשבוע חבית גדולה של אוכל, של מרק, ואנשים לפחות מהבניין שלנו או מכמה בניינים ידעו שמחלקים פה ביום חמישי מרק. היו באים, אימא שלי בישלה את החבית הגדולה הזאת, ישבה מחוץ לבית, היא לא יכלה לרדת מדרגות, היא ישבה בחדר המדרגות מחוץ לדירה, ואנשים היו באים עם כלי, איזשהו כלי קטן, לקבל את המרק הזה. מתוך רצון לעזור, אנשים גם עזרו אחד לשני. הרבה עזרה הדדית הייתה, הרבה מאוד. התארגנו בכל בית, פינות קראו לזה. מה זה פינה? שכל הילדים, מגיל באמת חמש, כמוני, עד איזשהו גיל, היו יורדים לחצר. בחצר הייתה איזושהי פינה, לכן קראו לזה פינונת, ושמו שם ספסלים, וצעירים שלא הלכו לעבודה, או במיוחד נשארו, בבית, לימדו אותנו, שרו איתנו, לימדו אותנו איך כותפים, איך קוראים, מה שהם ידעו, אחי ואחותי היו גם כן בין המורים האלה, בזמן הפנוי שלהם, אבל זה נתן איזשהו עיסוק וסדר יום לילדים. בגטו, עד כמה שאני יודעת, העבודה הייתה רובה כפויה, זאת אומרת ש
היו צריכים ללכת לעבוד, אבל ללא תשלום. אבא שלי לא עבד כסוחר, לא יכול היה. הוא עבד בבית חרושת שאיבדו את האורות. שם הוא עבד. אחים שלי עבדו מחוץ לגטו, בעבודות מסוימות גם כן לטובת הגרמנים, אבל מחוץ לגטו. אותם לקחו בבוקר עם הסעה מיוחדת מחוץ לגטו, והיו מחזירים אותם בערב. בתקופת הגטו אחותי עבדה באיזשהו משרד ששמו היה צדר באום. היה לה כבר חבר שהם עבדו ביחד, והם החליטו, אף על פי שהייתה צפיפות בבית, ואף על פי שזה היה בגטו, הם החליטו להתחתן. החתונה עצמה, אני לא יודעת אם הייתה שמחה, אבל אני זוכרת שכולם היו לבושים חגיגי, ואני זוכרת שהיא עומדת מתחת לחופה, ואני קרוב מאוד, ואני זוכרת שזרקו עליה סוכריות. ואני זוכרת שהרבה פעמים הוריי הזכירו שממש אחרי החתונה הייתה הרעה גדולה בגטו. אחד האקציות בקיץ של 1942. אנחנו היינו בשופ, והייתה אקציה אצלנו, בבניין. אקציה זאת אומרת שהגרמנים סוגרים את השער, אומרים לכל האנשים לרדת לרחוב, ולוקחים אותם. ואנחנו היינו בשופ במשך היום, ובבית היו דודה שלי, אחות של אמא, עם בעלה, עם הילדה שלהם. והייתה בבית גם סבתא וגם העיוורת שעבדה אצלנו. במקרה, אחותי לא הייתה בעבודה והייתה בבית עם בעלה, כך שאז שבעה אנשים באקציה הזאת נלקחו מהבית שלנו. והם נלקחו לאומשלגפלץ. וכשאנחנו חזרנו עם אבא, שזה היה ערב שחוזרים כבר לביתה, מהשופ, חזרנו הביתה, עם אבא, אבל הבית היה ריק. ואז אבא אמר, לקחו לי את הכתר מהראש. הבית היה ריק. הבית ריק, אף פעם בית לא היה ריק. היה כאב, היה שקט, לא מדברים בכלל. אני לא יודעת אם חשבו על תקווה בגטו, אבל אני יודעת כל אחד חשב איך למצוא איזשהו פתרון בשביל לשרוד.
ראו את זה כפתרון להמשך החיים, זה לברוח מהגטו. אבל בשביל זה היו צריכים הכנה גדולה מאוד. קודם כל, ניירות. מי אנחנו? השמות. אחי בנימין היה המארגן של כל הניירות המזויפים שהיינו צריכים בשביל לצאת מהגטו. היינו בעלי מזל שהיה לנו שם פולני, אז נשארנו מיונזז'צקי, השם פרטי של אבא שונה, זה לא יכול היה להיות ישראל יצחק, זה היה סטפן. והשם של אחי, הוא היה בנימין, זה הפך לצ'סוואף. אמא שלי הייתה מריה. השם של אחי היה, אנחנו היינו, קראנו לו לפני המלחמה מוטה, אבל זה היה מייטק. ואני הייתי גוטקה, גניושה, אז זה היה אוגניה, שזה היה גם כן פשוט מאוד. הכל היה כמו התעודות של הפולנים, ותעודות מזויפות. חשיבות גדולה מאוד הייתה למראה, יש מראה טוב ויש מראה רע. מראה טוב זה שאת נראית כמו נוצריה. לי היה מראה טוב מאוד. הייתי בלונדינית, עם עיניים כחולות, ופנים בהירים מאוד. אני נראיתי מאוד פולניה. אחי, למשל, בנימין שהיה לו השיער המסולסל, זה היה מאוד מאוד מסוכן. אין פולנים עם שיער מסולסל. אז כשהוא היה יוצא לפגישה עם ולטקה, עם החברה שלו, הוא היה מגהץ את השיער. ככה, עם מגהץ. ולקחת היציאה, אם לימדו את התפילות, אני אהבתי ללמוד את זה, מעניין. מאוד אהבתי ללמוד את זה ולדעת את זה. והרבה גם לא סיפרו לסביבה. אמרו לי לא לספר לחברה שלי שאני יוצאת מהגטו. לא סיפרתי ולא נפרדתי ממנה. לא לקחנו שום דבר שיכול להסגיר שאנחנו יהודים. אסור היה לקחת תמונות, אי אפשר לקחת, לצאת לה, ושסבא עם הזקן וכל הסימנים היהודיים, אז תמונות לא לקחנו בכלל. תלית אבא לא לקח ותפילין אבא לא לקח, בגדים וכסף. ואז הייתה עוד בעיה קשה, איך יוצאים מהגטו. אז לנו היה כאילו לא כל כך קשה, מכיוון שאמא הייתה באמת חולה, ואמא הייתה איזושהי תעודה מרופא שהוא ממליץ שהיא תיבדק בבית החולים, בכתובת של הבית חולים, מחוץ לגטו. ואני מלווה אותה, פחדתי קצת. אבל זה עבר בשלום, הגרמנים אמרו בבקשה, ועברנו את השער של הגטו. אבא והאחים, הם תמיד יצאו כאילו בבוקר רק לעבודה, לעבודות חוץ של הגרמנים, אבל לא חזרו. והגיעו למקום שלנו. ככה יצאנו מהגטו. המחבור שאנחנו יצאנו אליו היה בפראגה ובתרגובה 42, שמה גרה מרישה. והיא הסכימה לקבל אותנו. אז קודם כל אני אתחיל ביוליאנה. יוליאנה זאת הנוצריה הטובה שהחבר שלה היה פאבל היהודי, והיא למענו הייתה מוכנה לעשות הרבה מאוד. אז אצל יוליאנה בעסקים שלה הייתה מישהי מרישה. מרישה נעילה את חלק מהבית מלאכה, ויוליאנה כנראה
שכנעה אותה או שביקשה ממנה, והיא הסכימה לקבל אותנו. אנחנו הרגשנו שבלטקה דאגה לזה. אחי בנימין היה חבר של ולטקה. ולטקה הייתה במחתרת והייתה מאוד מאוד פעילה. המחתרת היהודית השתדלה לעזור ליהודים בזה שהיא מצאה להם כל מיני מקומות של נוצרים שהיו מוכנים להסתכן. בהחלט אני אומרת, להסתכן ולקחת יהודים. והתפקיד של אחי בנימין היה שהוא, היו לו רעיונות נהדרים למסתורים וגם ידע לבצע את זה. לדוגמה, קיר נוסף בדירה. וזאת הייתה תרומה גדולה מאוד למחתרת, המסתורים האלה. כשעברנו, בכל זאת אחי עשה גם מסתור שם. בקיר אחד הוא עשה קיר כפול, הוסיף קיר, שבמקרה שבאמת באים לחפש אותנו, אז היה זה מקום לכיסא, זה שאמא יכלה לשבת, ואנחנו יכולנו לעמוד במסתור הזה. וכל זה הוכן לפני היציאה מהגטו. זה היה בית כזה של קומה ועוד קצת למעלה, ככה חצי קומה למעלה. שני האחים שלי ישנו על הרצפה, אמא ואבא מיטה הייתה, וגם אני ישנתי על הרצפה. ושם היינו, ולא רק אנחנו היינו, הייתה עוד משפחה, שלושה אנשים, זיפרמן. זיפרמן, אשתו והבן. סך הכל היינו שמונה יהודים במסתור. מרישה נעילה את חלק מהבית מלאכה, והיא הייתה צריכה להביא אוכל לשמונה אנשים, וזאת הייתה בעיה קשה מאוד, מכיוון שאישה לבד לא יכולה לגשת לבייקרי, לקנות שלושה לחמים כל יום. אז היא הייתה צריכה לפזר את זה לכמה וכמה חנויות, את הקנייה. זה לא היה פשוט. אז כשמישהו בא מאורח או קרוב משפחה, היינו צריכים להיות בתוך המסתור הזה. היא שמרה שלא יבואו יותר מדי אנשים, שלא יבואו אולי בכלל, אבל היו רגעים שכולנו היינו צריכים להיות במסתור הזה של קיר אחד נוסף. ובלי לדבר, ובלי להתעטש, חלילה, בלי להשמיע קול, חלילה. קול הכי, הכי קטן היה כבר מסגיר. ואני זוכרת כשלא היו באים, אז אנחנו היינו יוצאים, והיים גם במטבח, ועוזרים לנקות. ואחי והאחים שלי, והבן הנוסף של הזוג שהיה איתנו, היו אצלה והיו צוחקים ומדברים, כולם היו צעירים באותו זמן. ואני זוכרת שפעם ראשונה כשבלטקה הגיעה, ולא ידענו, לא הכרתי אותה, אבל פעם ראשונה כשהיא הגיעה למסתור, זה היה כאילו שאדם מאיזשהו עולם חופשי לגמרי מגיע, והייתה בלונדינית ויפה, ולבושה יפה. היא ישבה על המיטה יחד עם אמא שלי, ואני כל כך הסתכלתי עליה, כאילו איזושהי מישהו, באמת איזשהו מלאך הגיע.
נודע לנו על מרד גטו ורשה, ואני זוכרת אפילו איך שאימא ישפה והרגשתי שהיא ככה קצת שמחה. הרגשתי. ואמרו שנלחמים, היהודים נלחמים בגטו שם. אז ראיתי הרבה זמן זה היה, לדעתי, זה נראה הרבה זמן שמיים אדומים. מיד אשר שורפים כל הבתים. הגרמנים שרפו באופן אוטומטי בית אחרי בית בגטו. בלי לבדוק אם יש אנשים, אם אין אנשים, אם זה בונקר או לא, פשוט באופן שיטתי, בית אחרי בית. כשאני הסתכלתי, היו שמיים אדומים. דאגנו מאוד לבנימין כשהוא היה יוצא, מכיוון שלא ידענו כל כך אם הוא יוצא והוא עוזר להם. במרד, אולי הוא מכין להם נשק ומעביר. וגם דאגנו לבלטקה, מפני שבלטקה הייתה מעבירה להם גם כן נשק שנתנו לה להעביר, ופעם אחת בלטקה נשארה תקועה על החומה, מפני שתמיד כשהיא הייתה מעבירה, אז מישהו חיכה לה מצד שני. לקבל את זה, וזה היה ידוע כבר אז שזה נעשה בשביל ההיסטוריה, לא בשביל לנצח את הגרמנים. אין כוח שיכול להכניע את הגרמנים. אנחנו הרגשנו שמחה וגם כאב, ידענו שזה הרוגים וזה שרופים, וזה נורא, כן. אבל שמחנו, מפני שאנחנו עשינו משהו, כל דבר ששמענו על איזושהי התקוממות של יהודים, זה משמח, אבל לא להרבה זמן. אחי מוטה הצעיר היה מלא חיים, והייתה איזושהי שמועה שבהוטל פולסקי בוורשה הגרמנים מציעים שמה החלפה. הם יקבלו את השבויים שלהם והחלפה עם יהודים. רצו להוציא עוד את האנשים שמוסתרים בוורשה. אחי בנימין, אחי הבכור, קיבל תעודה כזאת. והוא כמובן לא רצה לצאת לחופשי, מפני שהוא היה כבר מאוהב בבלטקה וחבר של בלטקה. והוא ידע שהאח שלי, מוטה הצעיר, מאוד לא טוב לו לשבת ככה במרבוק הזה. אז הוא נתן לו, הוא ביקש, והוא נווה. כך שבכלל מוטה הלך עם שם אחר לכל לנסיעה הזאת. התעודה אפשרה לו לנסוע כאילו לארגנטינה. הוא היה צעיר, הוא נורא רצה לצאת. מוטה כתב לי בספר זכרונות שהכל יסתובב. וששמי יישאר בזיכרונך. תהי נחמדה ושלום לך, אבל בפולנית זה חרוז. בואי נצפו שני פומושנה. אני זוכרת את הצעדים שלו, את הגב שראיתי אותו הולך, וזו הפעם האחרונה. ולא שמענו מאחי בכלל. ואחי, עד סוף חייו, הצטער שהוא נתן לו את זה. והוא מאוד הצטער כל החיים. למה נתתי לו את זה? Thank you.
כשהיינו בתרגוב 42, הייתה כנראה על שנה, או שידענו שהייתה על שנה, וגם הגרמנים באו לבקר, אז כולנו היינו במרבור, ולא נשמנו אפילו, וטוב, והם דפקו גם לראות אם יש קיר כזה הפוך. אני זוכרת את הדפיקות האלה, ואנחנו חשבנו, אוטוטוט הם נכנסים. תודה לאל, הם דפקו והם יצאו. הם אמרו, חשבנו שיש פה מרבור, אבל אין. כולנו כאילו הפסקנו לנשום. אבל בכל זאת, אחרי זה, פחדנו שזה בכל זאת יבואו עוד פעם ועוד פעם לחפש אותנו. בנימין אחי, כנראה בייעוץ עם אחרים, מצא לנו מקום אחר, בבית הכפרות הפרבוסלבי, פה, אצל משפחת קרטשוב, שהם היו אנשים מאוד מאוד נחמדים. אנחנו היינו משלמים להם, אבל הם עשו את זה שהייתה הרגשה שהם עושים את זה מרצון, לא רק בגלל הכסף. הוא היה שומר בית הכפרות, זה היה התפקיד שלו. והוא קיבל כזה בית קטן בכניסה לבית הכפרות, ובבית הזה היה כניסה וחדר שלהם, וגם חדר שינה, והם היו... והיה נדמה לי עוד איזשהו חדר קטנצ'יק, שם הייתה הבת שלהם. והוריי ישנו במטבח, המטבח היה גדול, ושם הייתה המיטה של הוריי, ואחי ואני ישנו בחדר היחידי הזה, והיה נחמד בבית הכפרות הזה, מפני שהייתה הרגשה ש... יש לנו קצת את החוץ. כשהייתי יוצאת החוץ, אז אני הכרתי את הכפרים, הכרתי לאיזה קבר באים יותר ופחות, אבל האמת שלא באו כל כך הרבה אנשים. זה היו כפרים גם ישנים מאוד, לא היו הרבה הלוויות, וגם לא באו כל כך הרבה אנשים. ככה הרגשנו מאוד חופשי שם. אני טיילתי בין הכפרים, ואחי היה עוזר אם היה צריך לחפור קבר חדש, אבל זה לא היה לו כל כך לעתים קרובות. ואם צריך לטפח, ואם צריך להקים את המצבה ביחד, אז עזר לו בעבודות הקבורה. אמא שלי, הכיבוד היהדות שלה היה שהיא שמרה קודם כל לא אכלו בשר בכלל, הוריי, והיא הייתה מדליקה את השתי נרות כל יום שישי במטבח, אני זוכרת במטבח ככה לא גבוה, נמוך, ומיד הייתה מחבה את זה. והוא גם פעם לפעם אבא היה אומר, היום זה יום כיפור, היום זה סוכות, היום זה פסח. אני לא יודעת איך הוא סידר את זה, אבל הוא היה אומר, ואני חשבתי שזה באמת יום כיפור, ההורים צמו, ופסח וחג אחר. לפי הזיכרון אבא עשה את זה, אבל זה לא היה אמיתי ממש. כשהרוסים התחילו להתקרב ולרבוש את פולין, אז אנחנו עברנו מפרגה לוורשה. זה הנהר ויסלה מפריד ביניהם. כשחשבנו שהרוסים ירבשו יותר מהר את וורשה מאשר את פרגה. בנימין ובלטקה שוב מצאו את המסתור, אבל המסתור כבר זה לא היה כל כך עם פחד מהגרמנים. יותר בטוחים היינו, מצא את זה בוורשה, ברחוב שוינטוירסקה. האישה שהסתירה אותנו ברחוב הזה בשוינטוירסקה, היא הייתה
לבד, והיא גם כן עשתה את זה בתשלום. אבל היא, יחד עם זה, מאוד מאוד פחדה. לכן מאז לא אמרתי לאמא ולאבא, אמא, אבא, אלא גבר, אדון וגברת. באוגוסט 1944 פרץ המרד הפולני, ואנחנו מאוד שמחנו, מכיוון ששמענו שבמרד הפולני משתתפים גם יהודים. ובכלל אני חושבת שאז כבר הייתה הרגשה שצריך לשרוד, מפני שאוטוטו כבר הרוסים יגיעו. היו הפצצות ואנחנו היינו צריכים, הרוב הזמן ישבנו בקומות התחתונות, ואפילו היו מקרים שאנחנו נכנסנו למקלט, והפולנים אמרו לצאת מפני שהבחינו שההורים שלי יהודים. והרבה פעמים הוריי היו צריכים לצאת, אמרו שהמקום החזק ביותר בבנייה זה חדר המדרגות. ולמרו, הילדה תישאר פה. אני לא נשארתי שם, אני הלכתי אחרי ההורים. אז אנחנו בזמן ההפצצות האלה, אז הוריי, שלא נתנו להם להיכנס למקלט, ואני לא רציתי לעזוב אותם והייתי איתם, שמנו בחדר המדרגות, במקום שאמרו שזה הכי חזק, בפינה, אז שמנו את הראשים ביחד, שאם משהו קורה, שלמות ביחד. ואז אני חיכיתי שאמא בשקט, בשקט אמרה, שמע ישראל, היה נהדר, זה אלוהים לשמור עלינו. המרד הפולני דוכא, הגרמנים שוב פעם כבשו את ורשה, הם רצו לשלוח את כל האוכלוסייה הפולנית מחוץ לוורשה, אז כמובן שעשו את זה עם רכבות. אז ההליכה לרכבת הייתה קשה מאוד בגלל אמא. הלכנו, אני חושבת שבחיים לא ראיתי כל כך הרבה אנשים צועדים, המוני אנשים וילדים. וראינו גם הרבה מאוד אנשים שלא היה להם כבר כוח, והם שמו איזושהי כרית או סמיכה או משהו, ונשארו במקום, עד פה, לא יכלו להמשיך יותר. גם אמא שלי, כשהיא הלכה עם אבא, כל כך ביקשה, תשאיר אותי פה, אתם תלכו, תשאיר אותי פה, אני לא יכולה יותר ללכת. אז אבא לקח את אמא, שהייתה יותר גבוהה ממנו, על הגב, וסחב אותה. ואז הגיעה הרכבת, ואנחנו לא ידענו לאן לוקחים אותנו. אז ברכבת, אמא שלי קיבלה מקום לשבת, כנראה שנתנו לה. ואני התיישבתי ליד רגליה, על הרצפה ברכבת, ירדנו ברכבת באופוצ'נו, פה, באופוצ'נו. ושוב פעם היה צריך לחכות, מה עושים איתנו? ואז ניגשו אלינו המקומיים, ולקחו אותנו, כל אחד כנראה לפי יכולתו. אז אותנו לקחו לקליני. ושם בקליני זאת הייתה משפחה גדולה, הרבה ילדים ראיתי באותו ערב, זה היה ערב.
הרבה ילדים, ונתנו לנו חדר שהוא היה גדול. כשלפני שהלכתי לישון, והיו כל הילדים וכולם שואלים מה שמך ומה מאיפה שבאת, אז הגיעה הסבתא, אמרת הסבתא והמשפחה. ובערב התיישבתי עם כל הילדים בעיגול כזה, אני זוכרת בחדר בעיגול, ועשינו, אמרנו את התפילות. והסבתא הזאת ניגשה קרוב קרוב אליי, ככה לשים את האוזן, והיא הקשיבה. אבל אחר כך, אחרי התפילה, היא אמרה, את מתפללת יפה מאוד, קיבלתי מחמאה נהדרת. אבא שלי לא דיבר פולנית טובה, אז הוא היה אילם. אבא הוא היה אילם. ואני כל הזמן דיברתי לאדון וגברת לאמא ולאבא. הסבתא הזקנה לא חשדה בנו, מכיוון שהיא חשבה שאין יותר יהודים, ולכן גם אנחנו לא יהודים. כנראה שמישהו בכל זאת הלשין עלינו. ערב אחד, המחתרת הפולנית, שזה קראו לה אז ארמיה קריובה, והם באו, זה היה בלילה, הם תמיד היו בלילה, מפני שהם עצמם היו ביערות. אז הוא בא מהיער בלילה, דפקו בדלת ואמרו, מימזוז'צקי. כמובן, ניגשו לאבא, אמא, את אבא לקחו הצידה, ואחר כך הקבוצה הזאת של האנשים החליטה שלוקחים את אבא שלי. זה היה יום, יומיים מאוד קשים. אחרי זה נודע לנו. לקחו את אבא ליער, ואבא היה אדם באמת מאוד חכם. הוא אמר, אני יודע מה אתם רוצים לעשות איתי, אני לא הראשון. אני יודע שאתם רוצים להרוג אותי, אבל אני אוהב את פולין, ואני שירתתי בצבא, ואני רוצה גם עכשיו לתרום לכם. ואז הוא אמר, יש איתי כסף, אז הוא הראה על המגפיים, והוא הראה להם שבמעקף של המגפיים יש מטבעות מזהב. כנראה שהם הציצו וזה, ראו, ואבא חזר. בלי באמת כסף ובלי את המגפיים, אבל הוא חזר. לנו אז היה נדמה שזה היה מקרה נדיר או המקרה היחידי שהחזירו מישהו מהיער. כל הזמן הייתה הרגשה כזאת של לחכות שכבר תסתיים המלחמה. אבל היינו אפילו שמחים, מכיוון שכל פעם שמענו שהרוסים מתקדמים, וזה כבר היה מלחמה גדולה מאוד. כשהרוסים נכנסו, היה עולם אחר. הם נכנסו, ורצנו לכביש, ואני ראיתי באמת חיילים רוסיים, והם זרקו סוכריות. לקחתי את הסוכריות ורצתי להוריי, ואמרתי, המלחמה הסתיימה, הנה הרוסים שלחו, נתנו לי סוכריות. וכל כך שמחנו לשמוע ולראות אותם. והם היו עייפים מאוד. והיו מכינים ארוחות הערב לכולם, לכל החיילים. תמיד קראו לנו שנבוא ונאכל יחד איתם. וכשהמלחמה הסתיימה, המשכנו לשבת ולחכות למשהו. יום אחד, אחרי שהרוסים שחררו את האזור, אנחנו לא ידענו מה לעשות, אבל רצינו לחזור הביתה. בינתיים
אני זוכרת את המקום. אמא הייתה במיטה וישבה. אני שכבתי במיטה אצל אמא. אבא ישב בפינה אחרת. פתאום היה מישהו דפק בדלת. והדלת נפתחה, ונכנס מישהו שהוא היה עד התקרה גבוה. זה היה בנימין. וזה היה הרגע שהכי בא. זה היה אחד הרגעים שאני כל כך זוכרת. וכזאת שמחה שאני אין לי מילים לתאר את זה. וכשכבר הכל נרגע קצת, וכל אחד חזר ככה למציאות, נו, אז נמצא דרך איך יוצאים מפה. אז באותו זמן שהיינו בתרגוב 42, בנימין אחי עם ולטקה, חברה שלו, הם החליטו שהם רוצים להתחתן. ואחר כך שמעתי שכנראה שהחתונה של בנימין אחי עם ולטקה, חברה שלו, הייתה החתונה היהודית הראשונה בוורשה אחרי השואה. זה היה שמח לנו, אולי זה היה עצוב למישהו אחר. ככה היו אחר כך כל החיים, להיזכר מי לא היה, מי נספה, מי לא הגיע לזה. אז כמובן שראיתי את אמא בוכה ואומרת, אבל איפה סטלה? אבל איפה מוטה? בתור השמחה הזאת של החתונה, ראיתי הרבה מאוד אנשים שבאו לשם, בחו. אז כנראה שהם נזכרו מה חסר להם. לגבי השואה והעבר, אני מאוד שמחה כשיש לי הזדמנות או לכתוב או לספר. מפני שתמיד כשהייתי באמת ברגעים הנוראים האלה בגטו ורשה, אני תמיד שמעתי על אנשים שברחו מאיזשהו מחנה. שמעתי את המשפט, אם תשארו בחיים, תספחו. אני מרגישה טוב עם זה. אני מרגישה שעשיתי את מה שאני הייתי חייבת לעשות. אני מרגישה
מרגישה כל כך מאובנת, ושכאילו כל האבנים האלה, זאת המשפחה שלי, בתוכם, על ידם. אני לא יכולה לתאר לעצמי, מפני שאני רואה לפני עיניי כל כך הרבה אנשים קרובים, כל כך הרבה. כל הבני דודים שלי הקטנים, שהיו, אני הייתי קטנה כמוהם. כל המשפחה ואחותי ואחי. ואני רואה את האבנים האלה, ואני חושבת, באמת זה מביע את הכל. אבנים גדולות, וכל אבן אחרת, גם כל אדם הוא אחר. אבל אני גם מודה על הרבה דברים, למה שקרה לי בחיים, שאני יכולה בגיל שלי לבוא עם שני נכדים לפה. אני מודה באמת על זה. אני מעריכה את הדברים הטובים שיש לי בחיים, אבל אני כועסת, ובייחוד עכשיו פה במקום, יד האבנים האלה. אבל אני מקווה שילדים שלי והנכדים שלי יגדלו במדינה טובה. זאת הנחמה.